פה. מה נשמע? אלון, כאן אלגרם אלון עם הבן שלו אושר שמתחבא. עושה שלום למצלמה, לא רואים אותך, צריך לדעת. אחרי זה. טוב, בואו נעשה את זה. הייתה בקשה ואני ממלא אותה בכיף. זוהר ארגוב, אישיות מדהימה. באמת, כמה שהנשמה שלו גבוהה, ככה גם כן, מה שנקרא, הכוח כנגד. אז הוא... זכו לו טובה בהרבה דברים, וככה נשתדל לזכור אותו, ואחד השירים היפהפיים שיהודה קיסר ניגן פה. בואו נתחיל. יש לנו ככה, בעצם אנחנו בקאפו על שריג, אם אתם רוצים לעשות השיר מבחינת ליווי, זה קאפו על שריג ראשון, אבל בלי הקאפו, יוצא. בי במול מינור, לה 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 לה, F דיאז מינור, ואז F מינור, כן, לא F דיאז, F מינור, זה F דיאז, לה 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 לה, C דיאז, A במול. אם נסיים את זה בקאפו, אז יוצא בעצם AM, EM, F, ואז C ו-G. בסדר? זה הכי נוח לעשות עם קאפו. מבחינת גיטרה חשמלית, מה שקורה פה, בואו נלך רגע לסולם. מיתר 3 שריג 15, אצבע שלישית. אוקיי? הבא, מיתר 2 שריג 13, ומיתר 2 שריג 14. ומיתר 2 שריג 16. אוקיי? אני חוזר למיתר 2 שריג 14, שריג 13 מיתר 2, ושריג 15 מיתר 3. ואז נותן צ'אפ על הגיטרה, וסוגר מיתרים 1 ו-2 שריג 13, ועושה. וככה יוצא. זה הראשון. אוקיי. השני זה, עד לפה מתחיל כמו הראשון. מיתר ראשון, שריג 13 וגם 14, אצבע ראשונה ואצבע שנייה. כן, 13, 14, 13, ומיתר 2, שריג 16 ושריג 14. אז מיתר ראשון, 13, 14, 13, מיתר שני, 16, 14. ואז 16, מיתרים 2 ו-3, כמו שסיימנו קודם את הסיבוב, על שריג 13. גם פה צ'אפ. זהו. עוד דבר קטן, הצליל האחרון כמובן, זה מיתר 3, שריג 15,
2, 3 ו4. ואני תולש מהלוח לאט. ביי.